בוקר לקריית שמונה. והנה גם השער! יציאה לא טובה של השוער עמוס, והשער הראשון של פנקה. כן, שער בעזרת הרוח. מנגה מקפיע, תראה את הכדור, הוא מקבל תאוצה בעזרת הרוח. יציאה רעה של דני עמוס. שמירה לקויה של שחקני הפועל תל אביב. הנה פנקה שמצליח להגיע לפינה הרחוקה. תראה, יש לו מספיק זמן לשלוח את הרגל.